כן, קימוש! שבוע טוב! שבוע טוב, רגע, בואי נציג אותך לעוקבים שלי, מי שלא מכיר, קים קונקשן, כתבת בידור, הטרנסית, טרנסג'נדרית הראשונה בישראל, עושה פה מהפכה, כתבת בידור, חובבת אירוויזיון, היא בעצמה זמרת עם להיטים, אין דברים כאלה, קים. קים, אירוויזיון, את מוכנה? וואה, אתה מתרגש, אני מבינה. אני כפרה, אני חובב אירוויזיון מושבע, אני מחכה לזה כל השנה. אתה יודע, זה כמו ש... יש כאלה שמחכים למונדיאל, יש כאלה שמחכים לאירוויזיון. אני מחכה לדברים אחרים, אבל זה לא לכאן. אני מחכה לכל מיני, אתה יודע, שירים חדשים של אומנים שאני אוהבת. רגע, רגע, שומעים אותי טוב? כי מישהו אמר לי, תרים את הרמקול. את שומעת אותי טוב? אני שומעת אותך טוב, רק שאני נראית צהובה משום מה. למה צהובה? אולי זה התאורה שלך צהובה. איזה תאורה? יש פה בחורה בשם ורוניקה, אחד השירים של האירוויזיון השנה קוראים לו ורוניקה. חבר'ה, שאלות, תשובות, תשאלו שאלות. איזה מקום אירוויזיון... אתם חושבים שעדן תגיע? מה, עדן? עדן, מה את חושבת? איזה מקום היא תגיע? בין החמשת הראשונים. גם אני חושב, חמישייה ראשונה, אני חושב שאנחנו הולכים לעשות... אני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך עוד משהו. כל השערוריות והסקנדלים שקורים, זה קורה לטובתנו, הם לא מבינים את זה. ככל שהם התנהגו כמו ילדים קטנים, כמו בריונים, הם יותר מעלים אותם. הם לא מבינים את זה. ברור. זה כמו שהבאת הגדול, ככל שחיפשו את סתיו קצין, יותר נתנו לתעזר. לא, אני אגיד לך משהו, זה עוד נראה לי גם כמו דוד וגוליאת. הקטנה, עדן הקטנה נגד כל העולם. ברור. ואי, ושננצח, אבל אני לא... ננצח, אני קשה לי להאמין שננצח, אבל אני חושב שבהחלט, הרי אנשים אומרים, מה, אנחנו נגיע גבוה? לא סובלים אותנו, אנשים לא מבינים, בואו אני אעשה סדר לכל הצופים, אנשים מסמסים, לא למי שהם לא רוצים, זה לא, אתה לא מצביע נגד, ככל שיש לנו גם נגד, יש לנו גם ככה תומכים, אוקיי? אז כאילו, יש לנו גם הרבה תומכים בעולם, והשיר באמת הכי, כאילו, השיר באמת הוא שיר מעולה, בין השלושת השירים הכי טובים שיש השנה בתחרות. איזה עוד שירים אהבת? אני אוהב, אני רוצה שקרואטיה תזכה, רים טים טאג אדה לרים טים טאם, דיס טאם גאו, רגע, רגע, אז תחליט, או ישראל או קרואטיה. לא, ישראל בחוץ למשוואה, די, אם אנחנו מדברים על שירים, אני מוציא את ישראל, ברור שאני רוצה שעדן תזכה. אוקיי, אני דווקא מאוד אהבתי, תשים לב לשיר של אוקראינה. ברור, כמון מאמא, הם שיחקו על הקטע כמו של דיבה של דנה, נכון. שלקחו שמות נורא נורא בינלאומיים, נכון. כמו ממא תרזה, ותשים לב שגם הם רואות דיבה תרזה, דיבה, דיבה מריה. אתה רואה, אחי אמר לי, אומרים ויבה, אמרתי להורד, אני אומרת דיבה מריה. כן. ואתם, גם מה שיפה אצלהם זה הסטייג'ינג וההופעה הבימתית, שזה משהו שמאוד חשוב לאירוויזיון, כל הקטע של העמדה וההפקה ואיך שהיא הולכת ומגישה את השיר, והנראות של הכתב"מים. אני דווקא ראיתי את זה כממלך האריות. כן, נכון. שהוא לקח את הזמן. נכון, יש בזה, הם שיחקו אותה בהופעה הבימתית. כל דבר שם אפשר לקחת לכל מקום. נכון, וגם אוקראינה זה מדינה אנדרדוג, איכשהו תמיד אוהבים אותם, תמיד מסמסים להם, אולי גם בגלל המלחמה, אתם יודעים הם אנדרדוג, אז אנחנו כאילו... שנייה, הם זכו בגלל המלחמה פעם אחת. נכון, לפני שנתיים. אתה יודע, פורים נגמר. נכון. עכשיו אנחנו במלחמה, לאן הם הגיעו לזכות? כן, אבל הבעיה שכל העולם לא רואה אותנו כאנדרדוגים. התדמית שלנו בעולם זה כאילו אנחנו מבצעים רצח חם, משהו שלא נכון בפועל כמובן. אז כאילו התדמית של אנשים לא מבינים את זה, זה אנשים אומרים גם פרי פלסטין, כאילו זה מגניב לתמוך באנדרדוג. כאילו שהפלסטינאים הם כאילו, לא מבינים מה קורה פה שהם עושים את כל הפיגועים. סליחה רגע, מה שקורה היום באירוויזיון, אנחנו האנדרדוג. נכון? אנחנו האנדרדוג. אז אתם צריכים לתמוך בנו. כן, אבל יש כאלה שלא רואים. רגע, ובואו לפני הכל, בואו נבהיר שאנחנו לא לוקחים שום צד פוליטי או מביאים צד פוליטי. אנחנו מדברים אך ורק על האירוויזיון. ברור, אני לא סובל להיכנס לפוליטיקה, גם באינסטגרם, ברשתות בחיים אני לא אומר את דעתי הפוליטית, זה לא מעניין. נכון. מה אתה אומר? עוד מעט מתחיל האח הגדול, מה אתה אומר? מה, אתה האח הגדול? אני ואת נחזור ללייב, אם יהיה לנו כיף. כאמת, אני מכירה, אני יודעת על ארבעה שנכנסים. לחשוף בחור, אני לא אחשוף, כן, בחיים לא אחשוף. עמוד שלי הוא לא עמוד שחושף או עושה ספוילרים, אלא בעש כשיתוף פעולה. כן. ולפרגן. אבל כן, כאילו, אני יודעת על ארבע.
יאללה, מהמם, תהיה לנו איזה רמז קטן, או שאת לא יכולה. אני מאוד מקווה שהם ישרדו עד לכניסה, אבל שיפסיקו... מי שנכנס לאח הגדול ויודע שאני יודעת שהוא נכנס לאח הגדול, אל תשגעו אותי בפרטי. הכי מצחיק ש... אז אמרנו לייב אירוויזיון, ואיכשהו תמיד זה מגיע לאח הגדול. כן. דרך אגב, אתה ראית ששניר, ועכשיו הוא שניר ושיילי בתאילנד, והוא כתב פוסט על לעדן. ראיתי את האמת, אני לא עוקב אחריו, אבל יפה, טוב מאוד. אתה כנראה לא עוקב אחריי מספיק. אחרייך אני עוקבת. נו, נו. אחרייך אני רואה הכל, אני לא פספס, יש לי התראות על הזה שלך. באמת? סתם, לא. אני אין לי התראות על אף אחד. תגידי רגע, בואי נדבר רגע על האירוויזיון. את ראית את החצאי גבול? יאללה. בואי נעזוב רגע את עדן בצד, כי עדן, אנחנו באמת, הלב שלנו רוצים שהיא תצליח, שתזכה, זה מובן מאליו. אין צורך להגיד את זה אפילו, אנחנו רוצים שהיא תזכה, היא הפייבוריטית שלנו. אבל בואי נשאר רגע בצד, בואי נדבר על שאר המדינות, כדי שזה לא יגרע לנו מהכיף של האירוויזיון, גם של המדינות האחרות. מה, מי הפייבוריט שלך? אמרתי, רגע, אוקראינה. אוקראינה שלך? בוודאי. אוקיי. אוקראינה. יש שיר שאת לא אוהבת? אני מאוד אוהבת את השיר. אה? יש שיר שאת לא אוהבת? שאני לא אוהבת? וואו. מלכה. היה את ה... גם זה יוצא כאילו, היא גם נגדנו, וגם כל המליפיסטית לעניים, וכל ה... אירלנד נראה. אירלנד? הקוקית הפתקה. עם האש וה... האוכרת! אוכרת, תמיד נשרף לך הראש היום על הבמה מהאש של עצמך. לא, בוא לא נאחל דברים כאלה, זה תמיד קורה לבת גלי. לאוכרים אני כן מאחל, לה וליוון. לא מאחלים דברים כאלה, זה קורה להם לבד גם בלעדינו. והנה, ראית את הולנד, איחל לנו, איפה הוא יצא מהתחרות? כן. ועוד פעם, רגע, אבל אותי יותר מסתקרן, הוא היה אמור להיות שיר מספר 4, בין טלי לעדן. רגע, יש פה... מה יהיה עכשיו? יש פה שאלה, אני דווקא אוהב שאלות, הנה, איציק אוהקין, ספר מספר אחד, מעצב שיער, אחד החזקים, קצו אליו. מה אתם אומרים על נציגת יוון? נציגת יוון היא משועממת, היא הולכת אחרי העדר, היא משחקת אותה, היא מאוד בריונית, משחקת אותה עצמה נרדמת ואחר כך מתמסכת, זה נהיה מגניב לצאת נגד ישראל, הם לא מבינים שהם עושים נזק לעצמם, הם לא באמת מבינים על מה, אנחנו חושבים שזה מגניב, אני הילד הטוב שיוצא לישראל כזה, לא מגניב ובעליל, גם זיפה על הבמה, היא לא החזיקה את השיר, היא תעיפה, נחנקה מהקול של עצמה, וחיקוי זו לרוזליה. מה את חושבת, קים? ואז אתה לקחת את המילים. מה? על החיקוי. אה, היא בת 37? אתה יודע, הם חושבים שזה יעניין וזה יגנוב פוקוס וזה, אבל הם מטומטמים. הם באים לתחרות שירים, הם לא באים לקרב על סיגריות. ממש. לא, היא לא החזיקה את השיר על הבמה, ילדה בת 4 מתנהגת וזה לא מגניב בעליל. אני נורא איציק. לא, כפר, אז זה... התייחסות מגעילה. גם זה שאף ההולנדי, הוא התייחד, איך קוראים, כשעדן דיברה, הוא כיסה את הראש, ואז כשהפולני שאל שאלה, הוא פתאום קם ואומר, כן, מה היא חושבת על זה? כן, כן. מישהו פה רשום... זה מספיק של ילדים קטנים. זיו אלבה, זה היה כיף לראות אותך בהשקה של סתיו, אותי לא היה לך כיף לראות? היה ממש מהמם בהשקה של סתיו, היא נורא נהנית לי. היה כיף, אין לו סתיו קציל, אנחנו אוהבים אותה, מפרגנים לה, כוכבת. אולי שנה הבאה, נשלח אותה. לאן? לאירוויזיון. לא. למרות שאני צריכה לשלוח לך, הרי חודש הבא גם אני וגם אתה חוגגים יום הולדת. ביוני. אני השנה חוגגת יום הולדת עגול 25. כן. אני פלושים, גם עגול. טוב, אני סותרת. אני 30. אוקיי. כל עוד אתה יותר מבוגר ממני, הכל בסדר. כן, עד 25, אני בן 30, מרגיש בן 20, אבל סבבה. כן, אז הקטע מה שבאתי להגיד, אז השבוע בדיוק דודי שרון פונה אליי, תשלחי לי הקפלה של שיר ישן שעשינו בעבר, קאבר, לציירי לך שפם. כן? כן, אחרי יומם הוא שלח לי כבר סקיצות. אני חולה על דודי שרון, יש לו רמיקסים, יש לו שירים, ג'ואל, על יעקב תקום, יעקב תקום. זה דרך אגב, אתה יודע שזה גם קאבר. זה גם קאבר של להקת ללדין.
אני יודע, ברור, איזה שאלה. שגם דני אינטרנשיונל עשתה לו קאבר, וג'ואל עשתה לו קאבר. יעקב צעקום! יעקב צעקום! כן, כן, לא רציתי... אבל יעקב ישן, ישן וכולן. תני לנו עוד יעקב תעקום אחד. יעקב תעקום! יואי, אני בוחר! אלינור, מלכת הבישולים, תזמיני אותנו לאכול. רגע, חבר'ה, אני רוצה לשתף אתכם. רגע, חשוב לי, עוקבים לך, אתם חשובים לנו פה, תגיבו בתגובות מי הפייבוריט שלכם השנה, מי אתם אוהבים, איזה מדינה אתם אוהבים את השיר שלה, איזה מדינה אתם רוצים שננתח את השיר שלה, מי אתם חושבים מי יעלה, מי לא, תשתפו אותנו בתגובות שלכם, חובבי אירוויזיון. אני כבר חי את אירוויזיון 4 חודשים, אני מכיר את כל השירים בעל פה, יודע את כל המדינות, את כל הסיפורים, נענה לכם בצורה הכי מקצועית שיש, נכון קים? נכון. אני חושבת שאולי שנה הבאה נשלח את סתיו קצין. אני גם חושב, היא תעשה להם... רגע. לא, יש לי, עלה לי פתאום רעיון גאוני, סתיו קצין בדואט עם אביבית בר זוהר. וואו, זה יש, בואו את כל, את כל העולם, את כל אירופה. כן. אה, בואי נדבר רגע על טלי. Come, I'm never let you down, I know, you are a fighter. איזה שיר מושלם. לא, דיברנו פה, היא שיר מספר 4. היא מייצגת אחרי 30 שנה של לוקסמבורג, לא הייתה באירוויזיון, היא חזרה לאירוויזיון עם טלי שהיא יהודיה, יהודיה ישראלית, לכל דבר עכשיו משרת בעזה, חביבי. כן. פשוט ישראלית שגרה בלוקסמבורג, אחת תחרות ניצחה, ישראלית לכל דבר, כן? מייצגת, הצליחה להפיל הגמר אחרי 30 שנה, יש לה שיר מעולה. שבוע טוב, ליאורוש. אז היא שיר מספר 4, ובדיוק אחריה היה אמור להיות ההולנדי, שאף, ועדן, שיר מספר 6. אני חושבת שנדפקנו עם המיקום, כי המיקום הוא מאוד קריטי, ואתה במספר 5, 6, זה כזה על ההתחלה. לא כזה טוב. בוא נגיד שאם היינו, אם אנחנו במיקום 6, אני אספר משהו מהעבר, ירדן הרזי, שהייתה באירוויזיון, נו. עם בן אדם, היא הייתה אמורה להיות שיר מספר 8. אוקיי. מי שהייתה אמורה לשיר אחריה זו הייתה סלין דיון. די, נו. כן. ב-1988. ואז אחד המשתתפים פרש. אז היא ירדה שיר אחד לפני. נו, ואיזה מקום? וסלין דיון ירדה שיר אחד לפני. והמקום של סלין דיון זכה, זה לפי האסטרולוגיה. יאללה, ביי, כי בדרך כלל, על פי סטטיסטיקות ונתונים מעבר, בדרך כלל השירים הזוכים זה שיר מספר 24, 22, 26, כזה, המדינות האחרונות, שהוא סטטיסטיקות. כל עוד זה לא שיר מספר 1 שאף אחד באמת לא יזכור אותו, ואל תשכח שעם כל הרעש סביב עדן שיש היום, לא ישכחו. יו, איזה גאונה, איזה חזקה עם הצריכות של הבוז, כאילו זה אנשים רעים, למה העולם כזה רע? באמת אני אומר, אנשים כזה רעים. אתה יודע... תחרות מוזיקה, אתם רוצים להוריד את זה, כאילו... בוא אני אסביר לך, אני אכנס רגע לקטע של הזמרת, אוקיי? כשאתה על במה, עם האוזניות של הפלייבק, אתה כמעט לא שומע מה קורה בחוץ. אני מקווה בשביל השיר שומעת. אתה כמעט לא שומע מה קורה בחוץ. ביי, לא שומע. איפה תמיד אתה יודע, יש את האנשים שכאילו... מיכאל, למה כולם קוראים לי מיכאל? לא קוראים לי מיכאל. מיכה, לא מייקל, לא מיכאל, מיכה. מיכה סלמה, לא מיכה סלמה. אתה יודע למה? כי הם אומרים שמיכאל זה שם של בן. אז הם קוראים לי מיכאלה. וצוחק איתם הבן של השכן. הנה דניאל מאיה. אז הוא אומר שזה נדמה לה. אני לא אוהבת שמשנים לי את השם, לא אוהבת גם את בנו של השכן. בקיצור, בואי נדבר על עוד מדינות באירוויזיון. יאללה, על מי בא לך? בואי נדבר על קרואטיה. קרואטיה, רינטים טק, אני חושב שהם הפייבוריטים לשחייה. אני באדם עם אוהבי ישראל, לפני הכל יש להם אנרגיה של ווינרים, יש בה הבמה הזאת ביצוע של ניצחון. אני מת עליהם, חמודים, זו מדינה עלייה בלי כסף, וגם בחיים הם לא זכו, אז שיזכו. קראתי שם, מישהו שאל מה התאריך של האח הגדול. האח הגדול עוד מעט יעלה, תעשו חשבון, עוד מעט נגמר. סליחה רגע.
בקרוב הפקין אקספרס נגמר, ויעלה האח הגדול. נכון. אז רגע, אחרי שדיברנו... נגמר באמצע מאי. האח הגדול, חגי האח הגדול נגיע לילך ביוני. בקיצור, יש לנו... עוד אנחנו נחווה מריבות הרבה על האח הגדול. יש לנו את קרואטיה, אחרי קרואטיה מקום שני בעזרת השם ישראל, אחרי ישראל מקום שלישי בעזרת השם, אורל מי אמר? טלי. אוקראינה, אנחנו רוצים אוקראינה. לא, טלי, בוא נפרגן. אבל היא לא תגיע, הלוואי בטלי, אבל היא לא תגיע, נפרגן לה. אנחנו יכולות לפרגן פה. סבבה. איזה קווה, דון דיבה, ואני יכולה לשיר שלה. בוא, אפשר לפרגן לכולם. יפה, אז אנחנו קודם כל נגד האוכרים, אז נתחיל, נמשיך עם אוקראינה וטלי נגיד, נכון? כן. אחרי הרביעייה הקדושה שאנחנו מאחלים לה, אנחנו מגיעים לאוכרים. יש את שוויץ, האוכר, הליצן הבינארי שחר תבור. גבוה יהיה. נמוך יהיה במובע הזה. הוא מקום שני באימור, הוא מקום שלישי. כיף, שכחנו את צרפת. הוא צועק, אני אוהב אותו, ג'טם, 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 ג'טם. לא, לא, לא. יש לו הופעה של וואו. אני לא אוהב, יכול להיות שזה עניין של טעם, אני פחות מתחבר. זכותי. אני פחות מתחבר לג'טם. אתה עושה לי מתקפיים, אני יכולה לשים מתקפיים. הם כל פעם שולחים שנסון צרפתי, שיר צרפתי שצובח את החיים שלו. אבל זה צרפת. זו צרפת, ואל תשכח שפעם רגע, דרך אגב, גם בצרפת ייצגה בעבר אורטל עמר, ישראלית, שגרה בצרפת. וגם היה עוד איזה, אמיר, שהיה בדבויס משהו. אמיר חדד, בכוכב נולד, כן. כן, אמיר חדד. אז בגלל שאני אספר את הצרפתים, שולחים שונצון צרפתי, צורח, גם כן, עוד שייתן, תפסיק לצרוח, אני אוהב אותך. יאללה, תתקדם. בואי, פתאום רואה טוב יותר. בואי נמשיך. אחרי צרפת, דניאל מאי, איזה מדהים, יש לנו אחרי את שוויץ האוחר, שהוא מקום בין בשלישייה הראשונה. לא, שוויץ לא יהיה בחמישייה הראשונה, נשמה. מה? ממש לא. בואו תראו את אורל אחי, מכירה את אורל אחי? ברור. חושבים שאנחנו תאומים. היינו יחד במילואים. מה זה? היינו יחד במילואים. I'm going hell and back. שווייץ, יש לו שיר מעולה, אבל בגלל שאני לא סובל אותו, בגלל שהוא כזה אוכל. לא, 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 אני... אמנם הוא הכי הסיפור של אירוויזיון וכל הנאצ-נאצים והקסקסה לדין, אבל כאילו, די, זה פסה. כן, נכון, בוא נמשיך. יש לנו את אירלנד שמביאים לנו מופע ביזרי של קאטה סטן, מופע גוטי. לא סובלת אותה. לא סובלת אותה, אני יכולה להקיע לך את כזו. היא האוכרת הכי גדולה שיש, איזה מגעילה. כן. יש גם את האלה ששרו, יא, איזה מדינה זו הייתה? מי? אירלנד זו לוקת השטן, והייתה עוד אחת ששרה ברבע גמר השני אחרינו. מי ש... תני לי מה היה... זמרת? אני אתן לך, תני לי את הכיפור. כן. מה היא שרה? זמרת או מה דווקא? פה? שיר פה? דווקא זמרת מאוד... טובה, שכחתי איזה מהם... אולי גיאורגיה? פייר פייטר? אה, זו החיקוי של נועה קירק, הפרה. אז מי זה זמרת? על מה מדברת? תני לי רגע... מה יש לך? תצביעו לו שקט. באמת, יום חמישי כשהייתה את הקדם, את האירוויזיון, הייתי עסוקה גם במחשב בשביל לעלות בלייב את הקטעים מהאירוויזיון לאינסטגרם, וגם הטלוויזיה הייתה פתוחה, אז... הייתי ככה כל הזמן, וואי, אני נראית כמו הפרופסור המשוגע. ויש את נורווגיה שעלו אחרינו, שכמו אבנסס, להקת רוק הזה, שהיא שרה גבוה. מנורווגיה נראה לי, היא בחורה. שהיא עושה ככה ושרה, להקת רוק הזה. כן, זו. היא מושחלת, מתסק באים מיסטריים, אבל היא גם אחרת קצת. חלאת המין האנושית הזו, שהיא נגדנו. כן, אבל יש לה שיר מושחלת. מעולה, וואו, שיר פגז, מזכיר לי את אבן אסס. בקרוב אתה יודע מה עוד עולה. מה? לאב איילנד. לאב איילנד, נכון, יהיה אהבה, זה יהיה יפה, אני מכיר כמה חבר'ה שמשתתפים שם. כן, ביום רביעי הבאתי אותם כמה חבר'ה משם על השקת של סתיו. יפה, יבוא לשיתוק, דניאל. דניאל. דניאל, עם הקללות שלו, בהצלחה לכם, היום היא טיפול. כפרה עם הקללות שלה, יחתי, היום באמת נופלת וקבלת שיתוק. טוב, בואי נמשיך.
תגידי לי, מה את חושבת? אומרת שם את זה מזמניות יש, תזכיר לי. מה את חושבת על השיר של קפריסין? Take a look at yourself, watch me. אוי, מתוקה. היא מתוקה, אבל רגע, היא גם נורא אוהבת את ישראל, אז בואו תקשיבו. אנחנו לא יכולים הרי להצביע לעצמנו. אז לא להצביע. אוקיי. אנחנו יכולים להצביע למדינות שאוהבות אותנו. בדיוק. קפריסין זה אחת המדינות ש... קפריסין, גיאורגיה, אוקראינה. הם לא יכולים להתחרות נגדנו, הם לא יכולים לקחת את המקום שלנו או משהו כזה. לוקסמבורג. אם נצביע לקפריסין או לגיאורגיה, זה יהיה טוב לנו. אוסטריה גם אוהבת אותנו. דם די דם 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 ווי, וורל ווייב. היא גם אוהבת אותנו. זה, מי עוד היה? היו... אתה רואה? יש לי לוקסמבורג. על מה אמרנו לוקסמבורג? זהו, כפר. מה שאנחנו כולם שונאים אותנו, סתם. בדיוק ארבע מדינות אוהבות אותנו, סתם. לא, לוקסמבורג לא, לוקסמבורג זאת טלי. כן, היא אוהבת אותנו, הם איתנו. נו, ברור, איתנו. זו, אז לא אפשר להצביע. נכון. אז בקיצור, לא להצביע לא לשוויץ, לא לאירלנד, ולא ליוון, כי אלה שלישיית השטן. אלה הכי נגדם, שעשו את זה... דרך אגב, ההולנדי כתב פוסט על כל הקטע שהיה, על זה שהעיפו אותו מהתחרות, וגם איך קוראים להם, אצלנו זה הרשות הראשונה, כאן 11, אצלם את מי שאחראי על השידור, אז הם כתבו, בדיוק לא הספקתי עוד לקרוא הכל, אז הם כתבו מכתב תגובה שזה לא היה ככה, וטיטיטי וטוטוטו ו... יאללה, פלטו, לא סבלתי אותו מהרגע הראשון, יאללה, הוא זה השיר המכוער שלו, אירופה, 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 מי שמתעסק איתנו, בחוץ, יאללה, פטוץ'. למה בחוץ? בחוץ, מחוץ לתחרות, זהו, אני אמור לשאר כפר. אני מעדיפה במקום אחר. לא, כזה גרוע, השיר שלו מדבר בעד אירופה, בעד אירופה. רגע, דניאל מאיה, תקלל גם אותו. בדיוק, לא, אבל הוא כבר קרא לו משהו, צריך את השלישייה, צריך את היווניה. דרסה אותו מסעית. הנה ההולנדי, גבינת רוקפור. תדע לך שיש שירים טובים השנה. מאוד, מאוד. מה עוד יש? אוקראינה. מה אנחנו חושבים על פינלנד? הלהקה רוקיסטי שעלה עם התחתונים על הבמה. No rules. תראה? אני אגיד לך מה, זה כמו, כל שנה יש להקה שזה הקטע הקומי בתחרות. הקומי, הביזארי, אתה יכול לקרוא לזה איך שבא לך, אני הייתי עדינה, אז קראתי להם הקטע הקומי, שמנסים איכשהו להצחיק, או כל המתחפשים למיניהם ראו שפעם, לא. הם ראו שפעם אחת המדינות באה בתור, בתחפושות וזכו, אז הם חושבים... פינלנד, ב-2005, שזה היה עם ה... בדיוק, אז הם חושבים שהם יכולים גם. אתה חושב שפינלנד שזכו? כן, ארד רוק הללויה, שהם היו בתור דרקונים כאלה. דניאל, השבוע טוב כפרה. טוב, מה, נסיים? נראה לי שהאופציה לא מרוויזיונים, מעדיפים האח הגדול. ברור, כולם מעניין אותם מהאח הגדול, מתי עולה האח הגדול. אז בואו אני אתן לכם את התאריך של האח הגדול וזהו. את לא יודעת. יאללה, נותנים? אסור לי. אסור לי. בקיצור, אנחנו נאחל להם בהצלחה. לעדן גולן. ישראל, לעדן. אני נראה לי שננצח את הטלוווטינג. טלוווטינג זה הצבעות מהקהל, נראה לי שתהיה מקום ראשון. הלוואי. אני אומר לך. סמדי בומבה, אוהבים. הלוואי שנזכה. גם מקום שני, רגע, גם מקום שני, בסיטואציה כזאת זה מאוד טוב ומקובל. אני החלום שלי שאנחנו נהיה מקום שני. למה? כי ראשון רוב הסיכויים אנחנו לא נהיה, גם אין לנו כוח לארח פה עוד אירוויזיון, אין צורך, יש פה מלחמה. כן, אבל אתה תקשיב, בוא אני אסביר לך משהו. אנחנו ניזונים מהטבלאות הימורים, אוקיי? הטבלאות הימורים זה טבלאות הימורים, כמו שקוראים להם טבלאות הימורים, זה טבלאות הימורים. כן. זה לא המציאות עצמה. לא. מבין? אבל לרוב, בגלל הם, זה... לרוב הם קולים על החמישייה הראשונה. מה? פתאום, לא, לא תמיד. לא תמיד. לא תמיד. מקווה שלא. לא, לא,
תמיד. כי זה תלוי גם בהצבעות, יש לך הצבעות שופטים והצבעות קהל. השופטים בדרך כלל יש להם טעם ספציפי. הקהל יש לו טעם ספציפי ולרוב זה מתנגש. השופטים באולם עצמו, בנקודות הצבעה, יש להם איזה משהו בראש, אוקיי? הם אוהבים את הדברים האיכותיים, פחות את הקרקסים. דרך אגב, זה כמו שהיה עם אוקראינה, עם סרגי לזרוב, שהשופטים נתנו לו לזכות, השופטים נתנו לו לזכות, והקהל, בגלל שהיה איזה... סליחה, לא, לא, הוא ייצג את רוסיה, לא את אוקראינה. לזרוב, בגלל רוסיה, היחס שלה לגייס... זה מה שאני אומר, זה נורא משתנה הצבעות השופטים. אני יכול לתת דוגמה הכי טובה, מהאירוויזיון פה בארץ, שאני הייתי באירוויזיון של 2019, זה היה, היה, היה את המדינה של הולנד, זה היה, עם על השלישייה, ששרו Spirit in the Sky. You call it me at nine. אין ונדר? איך? נורווגיה, סליחה. והם... היו להקה שבהימורים הם היו אחרונים, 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 לדעת, בהצבעות השופטים הם הגיעו איזה מקום עשירי, והצבעת הקהל, הקהל פשוט אוהב את הפורח, את השמח, את השירים הכיפים, הם שמו את המקום ראשון בהצבעות הקהל. את קולטת מה זה? I you call it me at night. והם לא זכו. והם לא זכו. אבל הם הגיעו רחוק, תחשיב שאם השופטים היו מביאים להם גבוה, הם היו זוכים. מה אתה אומר? אתה הולך לראות את כל האירוויזיון עד הסוף? אני כן, בטח, איזה שאלה. היום זה הולך להיות ארוך מאוד. זה כמו שתשאלי גבר שאוהב כדורגל, אתה הולך לך, אתה מחכה לפנדלים במונדיאל? זה הפנדלים, זה השנייה האחרונה, כפרה. מה זה הפנדלים? יפה, את אפילו לא יודעת, וואו. אני בכדורגל לא הולכים ביחד. אני מת על כדורגלנים, אבל לא קצת על המגרד. כימוש, נסיים? כן, אני עלית לי כבר, די. אני גם רוצה להתקלח, אני יכול לפני שיתחיל לארגן את הבית כזה. באמת, רוץ חודש, יש כפרה. לשמור את הלייב, לפרסם אותו? כן, תשמור את הלייב. אבל ברגע זה את משומרת אותו, כי אני לא רוצה להשאיר אותו הרבה זמן. דינג, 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 דינג. רינטים טק, אתה רינטים טאם, this time going down. יעקב תעקוב. מי בי, זה עסקי היום. יעקב תעקוב. תעשי את פעם שורד לשמה. יעקב תעקוב. יאללה. יעקב תעקום, אני חולה לרמיד כזה. אבל יעקב ישן, יתן לחולם, עד סולמות, אל השמיים. את יודעת למה אני רוצה שקרואטיה תזכה? כי קרואטיה זה מדינה שבחיים לא זכתה באירוויזיון, ובאמת יש להם שיר טוב, יכולים לעשות את זה התיקון על שנה שעברה שפינלנד לא זכו, אני כאילו באדם. דרך אגב, כל שיר שהוא די מוזר, לא מוזר, אלא קליט מאוד, עם הללה, שללה, בללה, הוא מגיע מאוד רחוק. לא, גם כן, זה באמת שיר טוב, שיר מאלף. רוק פגז, אני בעדו. אתה בעד כולם, כל מה שזז. אני אעשה הימורים היום, מי יהיה חמישה, ואני גם יעלה לסטורי. יאללה. אז רגע, את יכולה לצלם עכשיו, לעשות צילום מסך מעכשיו, ואני אגיד את ההימורים שלי להיום, ואז נעלה את זה בסוף אם צדקתי, כאילו שתשמרי את זה? לא, עכשיו תגיד את ההימורים שלך, ואז אני אשמור את הלייב, אז חברים, תדעי מפה לסמן את זה לפי השעה. אז חברים, ההימורים שלי להיום זה ככה. קודם כל, אני ביד עדן גולן, אין קשר, אני מנסה להוציא אותה. אבל לדעתי מקום ראשון קרואטיה, שני, לדעתי תהיה ישראל או שוויץ כזה, 2-3, אוקראינה רביעי, אירלנד חמישי, אלה החמישייה פלוס מינוס בערך, צלמי מסך, בוא נראה אם צדקתי. עכשיו השעה 8 בערב. עכשיו ההימורים שלי. יאללה. לא מעניין אותי. לא, מתני הימור. מורדי חמישייה, באמת, אני חושבת שבאמת קרואטיה תזכה. כן. מקום שני, ישראל. כן. כל השאר כבר לא כזה מעניין. בוא נחשוב רגע. בתור אחד שמכיר אותי הרבה שנים כבר, ויודע שאני נרדמת מהר. בואו נתפלל שאני אשאר עד הנקודות האחרונות. עד שיחריפו על הזאת. תגברי לכולם. מה הקשר? זה לא למות, זה להישאר ערם, מה זה לקבור לכולם? את יכולה לשמור את הקטע, לעשות צילום מסך של זה, שמה שאמרתי עכשיו? אני אשמור את כל הלייב, ואז אני אוריד את זה. יאללה. ואז אני אראה איך שהתבזדת, ולא קרואטיה זכתה. לא נראה לי, לא נראה לי. הלוואי ואנחנו, זו קרואטיה, אני לא רואה מדינה אחרת זוכה. ישראל. אז זה מה שאני אומר.
רואה מה אנחנו, אני לא רואה במדינה אחרת זוכרות משנה, לא יכול... בתחת יש לנו את השתי שירים הכי טוב, המוזיקה תמיד מנצחת קים, בתחת יש לנו את השתי שירים הכי טובים השנה, באמת, זה אנחנו וקרואטיה, מבחינת שיר, המוזיקה מנצחת, יש לנו באמת, זה השתי שירים הכי טובים השנה, בלי קרקס, בלי כלום, שיר שבא לך לשמוע אותו היום אחר מחתם שעובר את מבחן הזמן, זה השתי שירים הכי טובים אנחנו וקרואטיה, באמת, לא בגלל שזה עדן, אנחנו באמת של הבלד המאלפת. אתה לא תצעק עליי. איך עולה, אני פתאום, איך אני מדבר וצועק, ככה גם ערוץ לא עושה, אתה לא תצעק עליי. חושבים שאני אצבע לי, אתה לא תצעק עליי. אתה לא תצעק עליי. יעקב צעקו! לא, אתה צריך לעשות את יעקב צעקו! יאללה, קימוס, אני רוצה איך לאכול להתקלח. יאללה! יאללה, אירוויזיון, כיף לכולם. ביי, שבוע טוב! עכשיו, ברגע זה, תשמרי את הסרטון.